לפני הדעה בעירות, היו דברים אחרים שהטרידו אותי כמו בנים, אז נדבר על בנים. יש לי רק שני נושאים שאני יכולה לדבר עליהם. ויודעים כל יושבי הבר איתי בירושלים, ברחוב עזה, שבאמת אין לי נושאים אחרים לדבר עליהם. אחד זה התו הירוק ושלילת זכויות אדם, והדבר השני זה בנים חתיכים ושהם לא אוהבים אותי יותר. וכבר אין להם סבלנות. אין להם כבר, אני הולכת לא, אין להם כבר סבלנות, הם יודעים, אוי, כאו, או, אנחנו הולכים לדבר, אוי. אבל אם באתם לפה, סימן שאתם מוכנים לשמוע את זה שוב ושוב. אתמול, בבר של ינקי, פגשתי מישהו שאמר, היי, את הדרה לוין, ארדי, נכון? שמרוך להכניס לתוך שורה אחת, שמעתי מרחמים עלייך נורא, אמרתי, באמת, איזה כיף, מה קרה? אמרו שהזדיינת עם איזה אחת רומניסט בן 27, אמרו לי שאת, מה זה מוזרה? אני חייכתי חזרה, כאילו לא ברור כמו מובנת. אם מרחמים עליי, משמע אני קיימת. זה אוקן רואה חמוד לי, אין במה אחרת. ותיזהר, מחר אתה עלי למצוא את עצמך באיזה שיר של איזו מזדיינת. אבל, רגע, למה מוזרה לי? ולמה אחרת לי? בוב דילן? ועשו איזה שיר או סרט או מילים כותרת אז למה מוזרה? Just a song.